חטיבת כפיר נוסדה לפני שנה. זו החטיבה הגדולה ביותר בצה"ל. זו חטיבה שהייעוד שלה זה להילחם בטרור הפלסטיני שיוצא מגבולות יהודה ושומרון. גדודי החטיבה פרוסים בכל הערים הפלסטיניות, מחברון בדרום ועד טול כרם בצפון. מבחינתכם מה שחשוב במסע הזה היום זה להפגין את כל מה שלמדתם עד עכשיו. מחר כולכם תקבלו את הכומתה המנומרת עם צבעי הסוואה שמסמלת מספר דברים שחשובים לנו כלוחמים בכלל, כלוחמים בחטיבת כפיר בפרט. קוראים לי ברי קאון, אני עליתי מאנגליה לפני שנה, בלי משפחה, בלי שום דבר, באתי לבד, רציתי לעשות צבא, רציתי לעבוד למדינה שלי, פה זה באמת מדינה שלי. בפלוגה אין לי חברים, אנחנו משפחה, לא חברים. כל הזמן דואגים אחד לשני, אם חסר לך משהו, לא משנה מאיזה סגנון, מעזרה פיזית, כספית, סתם לשבת ולדבר. מחר אנחנו עצמנו מקבלים הכומתה החדשה בלטרון ליד ירושלים. ממש עכשיו אמא שלי במטוס שם באוויר, היא באה לטקס מחר. בחלקכם נפלה הזכות להיות המחזור הראשון של חטיבת כפיר שצעד במסע לעבר הכומתה החדשה. זכות ראשונים זו עומדת לכם, אך נדמה כי ההשתייכות לחטיבה לוחמת היא הזכות האמיתית. It was really difficult for me to let him go, but at the end of the day he's happy, and that's all you could ever want for your child. And if he's going to go anywhere in the world and be in any country, it has to be Israel. I have a great love for Israel and will support in any way that I can, whether it's giving to charity or whatever I can. But this is my greatest gift. Are you proud American? Do you need to ask that question? Yes, very, or I wouldn't be here.